לגברת שמחה לב רחום, מאת נורית זרחי. לגברת שמחה לב רחום, מצאה ברחוב אפרוח חום, נתנה כל בוקר לו לא גרגיר, עד שהיהו לפרגית. והפרגית, לאות תודה, ממנה כלל לא נפרדה. גם כשהייתה לתרנגולת, הלכה איתה אל המכולת, ועם הפח לשפוך הפסולת, עד שאנשי העיר לשמחה קראו גברת פרגיולת. לגברת שמחה לב רגיש, היא לא תאמר לה קיש-קיש-קיש, פרגית, לכי הביתה חיש. אך יום אחד, אך יום אחד, ראו אותה ברחוב לבד. התרנגולת נהדרת, היכן היא? בחצר, דוגרת. אך פרגיולת הטובה, לא לזמן רב היא נעצבה. עברו שלושה שבועות בערך, שוב אין היא לבדה בדרך, כי אל השוק וחזרה, הולכת הפרגית אחריה, וצאצאיה עשרה. במספרה ובמכולת, שוב לא קוראים לה פרגיולת. עליה לא מתלוצצים, רק מקנאה מתפוצצים. כי יש לה חביתה כל בוקר, אחת עשרה ביצים.